אז אנחנו בקטע הוידאו הקודם ביצענו את הקטע הבא, אני לא עושה אותו עם בריתה מלאה. וסיים עם C major 7. עכשיו אפשר להיכנס כאן לבית נוסף בדיוק כפי שעשינו בקטעים הקודמים, כלומר BM7, בס G ו-C major 7. זו אופציה ראשונה כפי שעשינו לפני כן. האופציה השנייה היא טיפה טיפה לגוון ולתת איזושהי הפתעה קטנה, ולא להתחיל מ-BM7 מעבר ל-G בס ו-C major 7, אלא ישר להיכנס עם DM7 בס G, שזה ה-G11. זוכרים את האקורד הזה? ישר להיכנס איתו. שימו לב, אני מתחיל מה-C major 7 של הקטע הקודם. שמתם לב? עכשיו נתחיל מהקורד הזה. נותן איזושהי הפתעה מאוד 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 יפה. גם אין לנו כאן אקורד חדש שאנחנו צריכים ללמוד. אז אופציה ראשונה, DM7, בס G, C major 7. אופציה שנייה, ישר נכנסים עם ה-G11, DM7, בס G. עכשיו, דבר אחד ברמה הטכנית, אתם נמצאים על C major 7 מהקטע הקודם. וטיפ קטן לגבי המעבר מה-C major 7 לאקורד הזה. הרבה פעמים כשבונים אקורד, מאוד חשוב האם בונים אותו מלמעלה כלפי מטה או מלמטה כלפי מעלה. תמיד כשיש לכם איזשהו אקורד בעייתי, זה לא שכל האצבעות נכנסות במכה אחת על הצוואר, אלא תנסו לראות האם בנייה מדורגת של אקורד מלמעלה למטה או מלמטה למעלה תגרום לכם לבנות את האקורד בצורה מהירה יותר, חלקה יותר. אז שימו לב, לגבי הטיפ הקטן הזה אני נמצא C major 7, ואין מצב שאני אשים את כל שלוש האצבעות ישר במכה, אלא בואו נעשה את זה מדורג מלמעלה למטה. זאת אומרת, C major 7, מכניסים את האצבע השלישית למיתר שישי בשלישי, בנייה מדורגת, קודם כל האצבע הזו, ורק אחרי שהאצבע הזו ממוקמת, נכנסים עם אצבעות 2 ו-3 על יתרת המיתרים 3, 2 ו-1. 1, 2, 1, הילוך איטי, צעד ראשון, צעד שני. יש אקורדים שהבנייה תהיה הפוכה, נראה את זה עוד מעט. אז בואו נתאמן ביחד, ננגן קצת את ה-C major 7 וניכנס עם ה-GM. מיתר רביעי שריג שני, אצבע ראשונה מיתר שלישי שריג ראשון,
ואצבע שנייה, מיתר שני, שריג ראשון. סך הכל מיתרים 4 עד 1, 4, 3, 2, 1 פתוח. שימו לב, סי וסי פלס. נהדר. לאחר מכן, כרגע מופיע לכם על המסך רצף האקורדים של הקטע הזה, מי שאיבד אותנו. רצף האקורדים כרגע מופיע על המסך, אז תסתכלו, יש לנו AM. לאחר מכן D7. ואז יש כאן אקורד מאוד מאוד מעניין. האקורד הבא שמופיע לכם כרגע זה GM7, האקורד הזה. מי שרוצה לנגן GM7 סטנדרטי, אצבע ראשונה, גשר מלא על כל ששת המיתרים בסריג השלישי, אצבע שנייה, קונטרה, ואצבע שלישית על מיתר 5, שריג 5, זה הצליל, סך הכל מיתרים 6 עד 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1. אז אפשר לנגן את זה ככה, D7. אבל רציתי לחזק כאן את הצליל של השבע, שזה מיתר רביעי, שריג שלישי, וחיפשתי אותו באוקטבה גבוהה יותר, ואני מקבל את המיתר הראשון בשריג הראשון. אז איך אני יכול ב-GM7 לחזק את הצליל הזה? וקיבלתי את האצבוע הבא. שימו לב, תעשו את זה יחד איתי לאט. אצבע שנייה, מיתר שישי, שריג שלישי. מיתר חמישי, חסום, לא חסום, לא רלוונטי, לא נגנים עליו. מיתר רביעי, פתוח. אצבע שלישית, מיתר שלישי, שריג שלישי. מתחתיה, אצבע רביעית על המיתר השני, שריג שלישי. ואצבע ראשונה על המיתר הראשון, בשריג הראשון. סך הכל, 6, 4, 3, 2, 1. תקשיבו לצליל הזה ול-GM 7. הצליל של השבע מחוזק הרבה יותר. שימו לב איך זה נשמע לרצף, ברצף. נשמע יותר טוב מאשר... הצליל הזה מאוד מאוד הפריע לי ב-GM 7 המקורי. אז אקורד יפהפה, אחלה אצבוע. טיפ, זוכרים את הטיפ הקודם שאמרתי, בנייה מדורגת של האקורד מלמעלה כלפי מטה? לדעתי האקורד הזה צריך להיות בדיוק ההפך, בנייה מדורגת מלמטה כלפי מעלה. זאת אומרת שאם אנחנו על AM, D7, זו נקודת המוצא שלנו. לקראת המעבר לאקורד, D7, ואז בנייה מדורגת. זאת אומרת, לוקחים את האצבע הראשונה, מניחים אותה ל... מיתר הראשון בשריג הראשון, משחררים את יתרת האצבעות. אצבעות 4 ו-3 נכנסות המיתרים 2 ו-3, ולבסוף נכנסת האצבע השנייה על המיתר השישי. אז בהילוך איתי, D7, ו-1, 2, 3. הופה, D7, צעד ראשון 1, 2, 3. שימו לב. לאחר מכן סי. שימו לב שאני כבר מתחילת קטע הוידאו הזה לא מדבר על תבניות הפריטה. תבניות הפריטה זהות לחלוטין למה שעשינו בקטעי הוידאו הקודמים. יש לנו בסך הכל שתי תבניות פריטה. תנגנו איזו מן שמתאימה לכם לכל קטע. אז יש לנו... GM7. לאחר מכן אתם רואים את הרצף על הוידאו. סי פשוט סטנדרטי, לא מייג'ור 7. לאחר מכן F, את הצורה החלקית כפי שניגענו עד עכשיו, D7, שום דבר מיוחד, לאחר מכן FM, ולבסוף C מג'ור 7.